כל אחד ייקח ביציאה, חלקו, עדיין הרבה אנשים, הדיסקים חזקים אותם, ברוך השם, השבועיים האלה שהייתי פה, לא יאומן כי יסופר, כל הפעמים, אבל כל כך הרבה מאות של בחורים ובחורות באו ואמרו, חזרנו בתשובה מהדיסקים עכשיו שחילקנו מיליון, איזה כיף, לראות, לא יודע אם להגיד אלפים, אבל ודאי מאות, אין שאלה בכלל ממה שאני ראיתי, יש הרבה שלא באו, שלא ראינו. גם ההרצאות האלה משודרות בשידור ישיר, כל אחת מההרצאות קרוב ל-100 אלף צופים בשידור ישיר יש עכשיו. פה כמה מאות אנשים, זה משודר דרך הפייסבוק לכל, אפילו לחוץ לארץ. אנשים נכנסים, מקבלים הודעה בטלפון ורואים את הדרשה בשידור ישיר. כמה השם הקל עלינו המחזירים בתשובת המלאכה. אבל חייבים לנצל את זה, אוטוטו כבר לא יישאר זמן, זהו, נפספס חס ושלום את הרכבת. אני קודם כל רוצה להודות לכבוד הרב שגם נשאר איתנו, תודה רבה כבוד הרב, מחילה שבזבז מכם את כל הערב, אבל אני גם רוצה גם להודות למארגנים, לשי, שי עוזר הרבה, שי פעיל, אכפת לו לקרב אנשים, טוב מאוד, ירבו כמותך בישראל, הלוואי שכל אחד ככה אכפת לו מאחרים, כל הזמן להפיץ רבנים, דברי תורה, לענות. גם זה צריך סבלנות, מה? יש הרבה טועים, כותבים שטויות, לענות להם הרבה פעמים התשובות שהם מקבלים, ואתה מפנה אותם לרב הנכון, ככה אתה מציל חיים, מה אתם חושבים, זה צחוק? צלת יהודי אחד, אפילו במקומות התמיעים האלה של האינטרנט, פייסבוק, אחד הוצאת משם והבאת אותו לישיבה, אשריך ואשרי חלקך. לא צריך להגיד לך איזה שכר יש לך מזה. וכל האחרים שתרחו כאן, והגברה, ולסדר, אתם יודעים, יש תמיד את אלה מאחרי הקלעים, אני מודה לכולם, בכלל, על כל השבועיים האלה. תודה רבה, וכמובן העוזר הנאמן שלי, אבישי, הוא מאלה שהגמרה אמרה עליהם, הגמרה אומרת, צדיקים מדברים מעט ועושים הרבה, רשעים מדברים הרבה ואפילו מעט אינם עושים. הוא מדבר רבע מילה, רבע משפט, ועושה 5,000 דברים. וגם כשיש בעיה, הוא פותר את הבעיה, הוא אפילו לא אומר לי. הוא משאיר אותי מודאג. אבל ריבונו של עולם, לפחות שאתה פותר את הבעיות. כשאתה פותר את הבעיות, לפחות את זה תגיד לי. בסדר, אתה לא רוצה להגיד לי שאתה הולך לפתור את הבעיה. אבל כשזה כבר נפתר, תוריד לנו אבן מהלב. רץ, עושה, כל הקבוצות של הוואטסאפ, הוא פתח אותם, מריצים אותם, וגם אופיר היקר, אופיר, איך אומרים, כל פינה הוא, שליחויות, שליחות לפה, שליחות לשם, מסדר פה, מסדר שם, רק ביום שהבאנו את המיליון דיסקים, הוא ארגן צוות עם המסעית שלו, ארגנו בחורים, 1,000 קופסאות ענקיות כאלה הם הרימו, הם הביאו אותם למחסן ברמת בית שמש, זה לא יאומן, והכל בהתנדבות, אף אחד לא משלם להם משכורת לאנשים האלה, הם אכפת להם להיות שותפים בקירוב, תדעו לכם, האנשים האלה לא מרוויחים פחות מהדרשנים, לפעמים יותר, כי הדרשנים עוד יוצא להם מזה, איך אומרים, כל מיני מטעמים. אלה שמאחרי הקלעים, שהם עושים את העבודה השחורה, כמו בכל מקום, בדרך כלל לא מקבלים את הבמה. אבל הם בשמיים יש להם מחלקה מיוחדת, שעושים לא על מנת לקבל פרס, אלא מה? על מנת שעוד יהודי יתקרב לאבינו שבשמיים. כל אחד אני רוצה שכמה שיותר אנשים ייכנסו ויעזרו פה לרבנים ולמקרבים, ולכל מיני ארגונים של קירוב, רק ככה נשלים את המהפכה. תודה רבה לכם, חודש טוב, שבוע טוב, כל טוב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל, תורה ויאדיר. ערב טוב לכולם, ברוך השם זכינו להגיע כאן לאור יהודה. שכאן יש לי ברוך השם הרבה תלמידים מניו יורק שעברו לגור כאן באזור פה, ברוך השם. אנחנו כידוע לכם התחלנו, אנחנו כבר בחודש אלול, 4 שבועות ליום הדין, הזמן קצר, המלאכה מרובה, הפועלים עצלים, הבעל הבית דוחק, הפנקס פתוח, הכל רשום, ואת הכל יביא השם במשפט. עין רואה ואוזן שומעת, כל מעשיך בספר נכתבים. זה כל רגע בחייו של היהודי, הוא חייב לדעת את זה. בדרך כלל חודש אלול מתחיל או בפרשת ראה או בפרשת שופטים.
שזה אי נוח, שניהם יש להם מסר חזק לאלול. ראה ראשי תיבות, ראה אלול הגיע. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. יש לך שתי דרכים בחיים. דרך הטוב, דרך הרע. תלך בטוב, תקבל טוב. תלך ברע, תקבל רע. פשוט מאוד. אנשים עושים את זה הרבה יותר קשה ממה שזה. אין בכל התורה אפילו עונש אחד, כמו שאנשים אומרים. עונשים, עונשים, עונשים. אין עונשים. זה אין עונשים בתורה, זה טעות, זה אחיזת עיניים. יש מציאות בתורה, זהו. תכניס יד לאש, הלכה לך היד. זה עונש? שמו לך שלט, זהירות, אש. נא לא להכניס את הידיים בפנים. מישהו הכניס, הלכה לו היד. מה באים בתלונות לזה ששם שם את האש? הוא שם שלטים, זהירות. אדם נפטר צעיר, איך זה כבוד הרב, איך זה, עוד לא הספיק לחיות. כתוב בתורה, מחלל שבת, מות יומת. מת צעיר, מה אתה רוצה? זה דברים שכתובים. אז תשאל, בסדר, אני מקבל, אני מודה, התורה זה מהשם, ודאי. השם לא משחק משחקים, אם הוא כתב, זה מציאות. אבל למה המציאות עובדת רק על נגיד 5% מהאנשים? למה לא כולם לא מתים שמחללים שבת? הנה, כל שבת, כל מכונית שיוצאת פה הייתה צריכה להתפוצץ, לא? ואז ממילא היינו נשארים בקושי מיליון איש במדינה. תוך שבת אחת, ירידה דרסטית. אז למה זה לא קורה? אז ודאי, הקדוש ברוך הוא יש לו אילוצים. אנחנו, איך אומרים, מביאים את הקדוש ברוך הוא לידי אילוצים. בהתנהגות שלנו, במעשים שלנו, הקדוש ברוך הוא נאלץ לעשות דברים שהם נגד רצונו. למשל, כולם יודעים שיש ויכוח גדול בין הציונים הדתיים, דהיינו תלמידיו של רב קוק, לבין הסאטמרים, תלמידיו של רבי יואל מסאטמר. שניהם שומרים שבת, שניהם אוכלים כשר, שניהם מאמינים באל אחד וכולי, שניהם בעלי חסד, שניהם עושים כל מיני דברים טובים, שניהם יהודים בקיצור. אותה תורה יש להם, אבל אידיאולוגיה הפוכה לגמרי. אלה תלמידיו של הרב קוק הציוני, מה שהיום קוראים ציונים דתיים, דתי לאומי, כיפות סרוגות, יש לזה כל מיני שמות. אתם מבינים על מי אני מדבר, כן? אלה דוגלים בדבר אחד מעל הכל, יישוב ארץ ישראל, אפילו במחיר החיים. נחיה דבוק לערבים, נחיה בפחד, נחיה בלחץ, העיקר אנחנו מיישבים את ארץ הקודש, זה החיוב שלנו, למסור על זה נפש, ובזכותם באמת, הארץ גדלה והם התפשטו לכל מיני יישובים מסוימים, והנה לך, ארץ ישראל התפתחה יפה מאוד. ויש את אלה של סאטמר, יותר נכון אלה שכבר הלכו נטורי קארטה, שהם אומרים שבכלל אסור לחיות פה. זאת אומרת, מותר לחיות פה, אבל אסור להקים פה משטר, בוודאי לא משטר שהוא לא דתי, חרדי וכו', אלא אנחנו דחקנו את הקץ. באנו ובכוח הזרוע התחלנו מלחמות עם הבריטים והערבים שהיו כאן ובכוח הקמנו מדינה על ידי צבא, כוחי ועוצם ידי ובאמת זה נגד הנבואות כי בנבואות כתוב שמי שיעשה את זה זה המשיח המשיח צריך לבוא ולקבץ את כל מתחי ישראל לארץ הקודש ולבנות כאן ארץ עם משטר תורני ואז תהיה תחיית המתים ויבנה בית המקדש כל זה כתוב בספרים שככה אמור להיות. זו הייתה התוכנית. אז מי צודק? הסאטמרים אומרים, תחזיר את הארץ לערבים ונחיה תחת השלטון שלהם. הציונים אומרים, השתגעת, נמות ולא נעשה כזה דבר. ושניהם שומרי שבת. שניהם מאמינים באל אחד. התשובה רבותיי, שניהם צודקים באופן חלקי. מה הפירוש? בתחילת הדרך, לפני 60-70 שנה שהכל התחיל, היה רבי יואל מסאטמר צדיק גדול, הוא צעק נגד הקומוניסטים, נגד הציונים, שהיה להם תוכנית להעביר את עם ישראל על דתו, שכולם כאן יהיו גויים, כולם יהיו חילונים, כולם יהיו מחללי שבת, כולם יאכלו שפנים, כולם יקראו לילדים שלהם בשמות של רוסים וכל מיני פולנים, הכל כאן יהיה של גויים, קיבוצים כמו ברוסיה, קומוניזם, הסתדרות, זו הייתה התוכנית. ולבטל לגמרי את הדת, לא מעוניינים כאן בשום בית כנסת, שום ישיבה, שום רבנים, שום כלום. זו הייתה התוכנית שלהם. אז ודאי שסאטמר וכל שאר החרדים אז
צעקו גבל נגד זה. מה זה פה? 2000 שנה חיכינו בשביל שאלה יבואו ויעשו לנו מה שהנאצים לא הצליחו לעשות לנו. הנאצים הרגו הרבה גופות, אבל מי שהיה שם, הרבה מהאנשים לא העבירו אותם על דתם, נשארו, הרבה מהם נשארו, נשארה תורה אחרי השואה, הרבה מאלה הניצולים נשארו חרדים, אני הכרתי כמה מהם, עם המספרים על היד, חרדים גמורים בניו יורק שיצאו מהמחנות, ואלה באים עכשיו פה בארץ הקודש לעשות לנו כזה תרגיל, נלחמו בהם בכל הכוח. זה לא הדרך לצאת למלחמות, כל יום ימותו כאן אנשים, זה לא הדרך, זה לא הייתה התוכנית של השם. אתם לא יכולים להביא את הגאולה בכוח הזרוע, ככה הם אמרו. ואלה אמרו, אין ברירה, הייתה שואה, נמאס, לא נמשיך לסבול עוד, כבר 2000 שנה סובלים, הולכים באש ובמים, נקים פה מדינה ואימא. שיתפו פעולה הדתיים עם מי? עם אסוני דת, הקומוניסטים שהיו פה. מי שמכם למד קצת אזרחות, אז היו כאן ציונים חילונים וציונים דתיים שעבדו ביחד כדי להקים פה את המדינה. מה שכן, לא לשכוח שבעלייה הראשונה 1880 מי שבאמת התחיל להקים את המדינה זה אך ורק חרדים, לא לשכוח פה, זה לא כל כך אוהבים לדבר על זה פה בבתי ספר. העלייה הראשונה 1880, יואל משה סלומון, זרח ברנט, הראשונים שבאו לכאן שהכל היה ביצות, כולם היו חרדים עם כובעים שחורים, זקנים ופאות. ורק אחר כך, 1917 וכו', התחילו לבוא כל הרוסים, הקומוניסטים, הפולנים, שונאי הדת, אנשי ההשכלה, כן? ובאו לכאן ופיתחו עוד יותר את הארץ. ומי חבר אליהם? הציונים הדתיים, כי היה להם משימה משותפת, גם הם רצו להקים פה מדינה. והנה היום סאטמר ממשיכים לצעוק, אסור לדבר עברית, זה שפה טמאה, מי שחידש את זה זה אליעזר בן יהודה, מחלל שבת, השתמר, רשע, שונא דת, מה פתאום שנדבר את השפה המודרנית הזאת שהיא מעורבת עם כל מיני שפות של גויים, שיבשת לשון הקודש, אסור לדבר את השפה הזאת, אסור לקבל מהם פרוטה, לא מהמדינה, לא מהצבא, שום דבר. עד שלא יבוא משיח, לא רוצים מהם כלום, נשאר בגלות, זה השיטה שלהם. ואלה הציונים אומרים, צבא, כוח, נראה לאויבים, בכלל שני אידיאולוגיות שונות. ומה אני אומר? אני הקטן. בתחילת הדרך, ודאי שסאטמר צדקו. כל בן אדם יראה שמיים, מה הוא רוצה שיקימו פה מדינה של גויים? אחרי 2000 שנה של סבל? רוצים להקים פה מדינה עם דת, בשביל מה אנחנו באנו לארץ ישראל? או אפילו בן גוריון שעמד באום, איזה ספר הוא החזיק? החזיק את התנ"ך, זה זכותנו על הארץ. לא משנה שהוא לא קיים כמעט כלום ממה שכתוב שם, אבל לפחות היה לו שכל להחזיק את התנ"ך באום. והגויים התביישו, כי גם הם לומדים תנ"ך בכנסיות ובמסגדים. הם גם לומדים, ולא היה להם הרבה מה לענות, ועוד גם הם הרגישו רע אחרי השואה, איך אומרים, זו הייתה שעת רצון. ומה עכשיו? אחרי שכבר בנינו פה מדינה, והשקענו פה מאות של מאות של מאות של מיליארדים, ומתו כאן 25,000 חיילים במערכות ישראל, ומתו כאן מי יודע כמה אנשים בטרור, ונשפך פה הרבה דם והרבה מאמץ, ופיתחו פה כבישים, והקימו צבא, ומה שאתה רק רוצה. מה העצה שלהם? לבוא להגיד, טוב, טעינו, הדרך הזאת זה לא הדרך, קחו, מוחמד, בואו, קחו הכל, אנחנו נחיה תחתיכם פה, אתם תשלטו בנו, ואנחנו נשב ונחכה עד שיבוא משיח, ואז הוא כבר יטפל בכם. תוך 24 שעות לא אחד מאיתנו לא יישאר פה חי. אין פה מציאות כזאת בכלל. ולהוריד עכשיו 5-6 מיליון יהודים מהארץ וחוץ לארץ, לחכות עד שיבוא משיח, זה מציאותי. למה אני מספר לכם את כל זה? כי זה בדיוק מה שנקרא לאלץ את הקדוש ברוך הוא לעשות דברים נגד רצונו. שבאו להקים כאן והתחילו להילחם, מחתרות, רובים וכו', לא הייתה לקדוש ברוך הוא ברירה, מה אני אעשה? אני אתן לעשרות אלפי בניי למות פה בטבח? אין לי ברירה, הם עושים דבר נגד רצוני, אני רציתי להביא את משיח ולעשות את הגאולה על מגש, בלי טיפת דם אחת, אבל אין להם סבלנות, דוחקים את הקץ, הכניסו אותי למלכוד, זהו, יהיו מלחמים, מחתרות, פעולות, אין לי ברירה, מה אני אעשה? זה שתי אפשרויות, או שאני משתף איתם פעולה ומציל אותם והם יקימו פה מדינה למרות שזה לא היה תוכנית, או
שאני נותן להם לכולם למות, אז ימותו 50,000, 100,000 פה, כי הרי ברור, זה או זה או זה, אין באמצע. מה עשה השם? התחיל לעזור לנו בניסי ניסים. והנה הקמנו מדינה, כי יש כלל ביהדות, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו, רוצים בדרך של כוח הזרוע, כוחי ועוצם ידי, אין מה לעשות, זה מה שבחרתם, זה מה שתקבלו. ועד היום לא היה יום אחד שלא נרצח פה מישהו. מאז קום המדינה. פעולת טרור, פעולת איבה, פעולת זה, פעולת שם. לא גומרים איתך, חייל פה, חייל באימונים, חייל... משלמים על זה מחיר כבד, זה לא בא בחינם. כוחי ועוצם ידי עלה לנו ועולה לנו ולצערי גם יעלה לנו ביוקר. אין מה לעשות, בחרת בדרך הזאת, שלם את המחיר. מצד שני, אלה הסתמרים, הגיע הזמן לרדת מהעץ כבר, די. צדקתם לפני שני דורות. היום זה כבר מציאות מוגמרת, זהו, אין דרך חזרה. תלמדו להכיר את המצב החדש ולהתאים את עצמכם למציאות שנוצרה. אי אפשר ללכת ראש בקיר לנצח. זהו, זה המציאות עכשיו. למה הדבר דומה? הבחור אחד בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, אני רוצה לפתוח חנות בהרלם. אין שם יהודים, רק גויים. ומקום של פשע, מקום לא כל כך טוב. אומר, אני רוצה, יש לי 200,000 דולר, חסכתי, רוצה לפתוח חנות בארלם. אומר לו הרב, לא בשבילך, יש לך 10 ילדים, כל היום תהיה שם סכנת חיים, יש שם שודים, אין שם אווירה תורנית, אין מניינים למנחה וערבית, כל היום תראה שם גויים, זה לא בשבילך, אתה צריך מקום, איך אומרים? איפה שיש חרדים, איפה שיש תורה, איפה שיש כשר, איפה שיש מנחה, ערבית, שחרית, זה לא בשבילך. אבל ההוא, איך אומרים, יש כאלה באים לרב רק כדי לקבל את החותמת. קיבלו, מרגישים טוב. לא קיבלו, עושים בכל זאת. שמה אתה בא? אז אותו אחד מה עשה? אמר, מה עכשיו? נתנו לי עסקה טובה, שכר דירה בזול, אחלה חנות, מקום מרכזי. מה הרב הזה מבין? יאללה, אני הולך לוקח את המקום. שם שם המקדמה, שיפץ, 200,000 דולר, השקיע במקום. מילה את החנות סחורות, עכשיו עברו 6 חודשים, החנות, איך אומרים? על הפנים. הקושי משלם את השכר דירה, הוא כבר רואה שאני פה הולך להפסיד את כל הכסף. מצד שני, הקדוש ברוך הוא רואה עכשיו, שמה זה, יש לו 10 ילדים להכיל. אין לי ברירה. למרות שהרב אמר לו, אל תפתח, ובאמת זה לא מגיע לו להרוויח שם סנט, כי הוא הלך נגד דעת תורה. מה אני אעשה? אני אריב את 10 ילדים שימותו ברעב? מה אני אעשה? אני חייב לטפל בהם, מה שמה אשתו שיש לה כזה בעל? ואז הקדוש ברוך הוא בעל כורחו, הביא לו ביזנס לחנות. זה לא שהוא מבסוט מזה. ויש מיליונים של מצבים כאלה בעולם. יש אנשים מתחתנים עם הזיווג שהוא לא שלהם. ככה סטייפלר אמר, מביאים ילדים לעולם, מתחתנים, מביאים ילדים לעולם, אלה לא ילדים שהיו צריכים להיות שלהם בכלל. איך אומרים? דפקו את כל התוכנית שהייתה בשבילם. למה? כשהוא הביאו לו שידוך, בחורה כשרה, צנועה, עם יראת שמיים, לא הייתה מספיק בשבילו מה שהוא חיפש. ואז הוא ויתר עליה, ואחר כך הוא התחרט כמובן, אבל היא בינתיים הלכה עם אחר. הקדימו אחר, ואז הוא הלך התחתן עם מישהי אחרת, והכל פה, כל התוכנית משתנית עכשיו. זו הייתה הזיווג שלו, אבל הוא ויתר עליה בגלל סיבות טיפשיות. לפעמים הורים הורסים את השידוך. השידוך הוא מצוין, לא מסכימים. למה? אנחנו פרסים טהרנים והם פרסים מקשן. לא מספיק טובים בשבילנו. לא מסכימים. אנחנו בוחרים והם קפקזים. לא יקום ולא יהיה. או הפוך, כמובן כולם חושבים שהם הכי טובים, זה בלי יוצא מן הכלל. ואז ההורים שמים וטו, והוא מסכן, אין לו ברירה, מאיימים עליו, לא נשלם על החתונה, וכל הדברים האלה. והורסים את השידוך. המסכנים האלה, תגובת שרשרת, כל אחד מתחתן עם זיווג לא נכון וכו'. ככה מאלצים את השם לעשות דברים נגד רצונו. מחללי שבת, מחליטים לנסוע פה במדינה, כאילו פריז פה, שבת, הכבישים פה מלאים מכוניות. מה התורה אומרת? אני צריך את כולם ברגע לנקות פה מן העולם. אבל מה אני אעשה? יגמר לי עם. מה אני אעשה? אני עכשיו אקח 4 מיליון אנשים?
זה גם, לא יוכלו להתאושש מכזאת טרגדיה פה. רק עכשיו גמרו שואה. עוד פעם אני אנחית עליהם מכה, 4 מיליון, מה אני יכול לעשות עם כאלה ילדים? כמו אבא עם הילדים. יש לו בן פרחח, מה יעשה כבר? התייאש כבר. אבא, תעשה ככה, אבא, כך, כך את האוטו, עזוב אותי, בסדר, כך, כך, לך, התייאש. מה יעשה איתו? בכל מקרה, הילד הזה בוחר בבחירות לא טובות. האנשים פה בוחרים להתאבד, והשם בעל כורחו צריך להציל אותם. רק מה הבעיה? שהגמרא אומרת שאדם יבוא ליום הדין, הקדוש ברוך הוא יגיד לו, כמה תורח היה לי לגדל אותך במעיימך, לדאוג לך לאוכל, להוציא אותך לאוויר העולם, לשמור עליך, נתתי לך זה, נתתי לך זה, נתתי לך כך וכך, כל זה עשיתי בשבילך, ומה אתה עשית? כל מה שנתתי לך, השתמשת בזה נגדי. ופה הבעיה, כי בסוף הקדוש ברוך הוא יגיש לאדם את החשבון. חשבון צריכים לשלם. חשבון צריכים לשלם. אין מה לעשות, אתה לא יכול לברוח מהחשבון. תמיד לפני תחילת אלול, או שנופלים על ראה, או שנופלים על שופטים ושוטרים תיתן לך. מה הכוונה? שמירה על הפה, שמירה על האוזניים, שמירה, שוטרים, שופטים, שפתיים, תדאג שהן סגורות, לא מדברות לשון הרע, לא רכילות, לא ניבולי פה, אוזניים, סגור אותם, שמור עליהם. זה הבסיס והשורש של החורבן. בן אדם שעושה כזה דבר, מפה מתחילה הנפילה שלו. יש הרבה אנשים שסובלים בחיים 100% בגלל מה שיוצא להם מהפה. למשל, אתן לכם דוגמה. הוא רואה אדם קמצן. רואה אדם קמצן. ביקשו מהאדם הקמצן הזה עזרה לבית הכנסת, נתן 2 שקלים. שורף לו הלב. זה קמצן, לא מתבייש, כפוי טובה, מתפלל פה כבר 5 שנים, אף פעם לא עוזר, בא, מתפלל ובורח, ביקשו ממנו עזרה, הוא נותן 2 שקלים, לא מתבייש. אז הוא גמר אותו, שפט אותו, לא מגיע לאדם הזה ככה, ולא מגיע לו ככה, ולא מגיע. בסדר, השם כותב הכל, רושם הכל, הכל סגור. עוברת תקופה, מביאים לו את אותו ניסיון, גם זה עכשיו. אמנם זה לא חייב להיות בבית כנסת, זה בדרך אחרת. ואז, אם הוא נכשל, זאת אומרת, הוא גם כן היה קמצן, ולא נתן מה שביקשו, ומה שצריך לתת, כל מה שהוא אמר על ההוא, משתמשים בזה כדי לשפוט אותו. סימן שמי שפט אותו, הוא שפט את עצמו. פעם היה מעשה, היה איזה אחד פה בארץ, הוא כבר היום נעלם, שומר על פרופיל נמוך. הוא היה עושה מעשים נוראים. מעשים לא צנועים, בלי לפרט. אבל מצד שני, הוא היה אחד שיודע המון תורה. מדבר, מדבר, מדבר. ומה קרה איתו? יש איזה אחד, הוא בא לארץ כאן לכל הרבנים הגדולים, חייבים לשים לבן אדם הזה סוף. יש לו כאן איזה מקווה, הוא עושה כל מיני דברים שלא יעשו. הרבנים פחדו לצאת נגד אותו אחד, למה? היה לו כוח, קריזמה. זה פחדו, כל אחד פחד להיות בחזית. ולקח תקופה, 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 איך זה אחד ניהל את המלחמה, הוא בא לפה, היה הולך מרב לרב, בא לסטייפלר, בא לרב בן ציון אבא שאול. היה הולך, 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 אף אחד לא רצה לחתום. בסוף אותו אחד שעשה את המלחמה, הוא מסיפר לי, אני השארתי אישה בהיריון בחודש התשיעי, אני הולך להילחם, אני בכלל לא גר פה. אני גר בחוץ לארץ, אבל מה, אני לא יכול שינצל פה אנשים. מסרתי נפש, עזבתי את העבודה חודש ימים, הפסדתי כסף, באתי לכאן ואף אחד מהם לא רוצה לחתום. בסוף הוא בא לחכם בן ציון אבא שאול, אמר לו, כבוד הרב, אני את שלי עשיתי, תחתום. הוא אומר, זה לא פשוט, לא פשוט. אומר לו, אני, כבוד הרב, לא מחכה יותר. עשיתי ככה, עשיתי ככה, זה. הנה הנייר, הנה העת. תחתום בבקשה, אתה חותם, יפה מאוד. אתה לא חותם, אני עולה על מטוס היום, חוזר לאמריקה, כל העבירות שהוא יעשה מהיום והלאה, על הראש של כבודו. ככה הוא אמר לחכם בן ציון. הוא אומר, איך שהוא שמע את זה, קיבל חלחלה, תביא מהר את העת. הוא ידע שהוא צודק, זה לא שהוא לא ידע. היה לו איסוס אם לחתום נגדו או לא.
מיד לקח את העד וחתם, ואז הלכו לעוד כמה רבנים, ראו, הוא חתם, כולם חתמו. טוב, איך נגמר העניין? לא אמרו לו שיש מכתב נגדו. הזמינו אותו לפגישה של כל החכמים. הביאו אותו לשם. הושיבו את כולם ואמרו, יש איזה אדם שעושה ככה ועושה ככה ועושה ככה ועושה ככה. נתנו כל מיני דוגמאות. ואנחנו רוצים לקבל החלטה היום איזה פעולות לנקוט נגדו. אנחנו נעבור אחד אחד, כל אחד שיגיד בבקשה מה לעשות לו. עברו אחד, אמר לעשות לו ככה, זה אמר ככה, זה אמר ככה, זה אמר לגרש אותו, זה אמר לנדות אותו, זה אמר כנס כספי, זה אמר לסגור לו את הקהילה, כל אחד אמר משהו. כשהגיעו אליו, הוא לא ידע שמדובר עליו. הוא נתן את העונש הכי קשה מכולם. לנדות אותו, לפרסם אותו בכל העולם, רשע. אמרו לו, ככה נעשה, אתה צודק, ולחצו על הוידאו. ויראו לו מה שהיה להם נגדו, ואוי לנו מיום הדין, איזה פדיחות, איזה בושות. תארו לכם איזה בושות היה לו באותו רגע. וככה ניפו אותו וניקו אותו, וברוך השם כבר איזה 20-30 שנה לא שומעים ממנו. פעם הייתה כאן חתונה בארץ, בשעה 12 בלילה נעלמה המעטפה של המתנות. אתם יודעים, בארץ, היום אני חושב יש כספות כאלה, סמים, אז לא היה עדיין. אז היה איזה שק כזה גדול, היה נותנים לאבא של החתן, אבא של הקלה, כל מה שנותנים, היו שמים בשק הזה. מחביאים את זה, איזה סבתא, מושיבים אותה לשמור. כנראה שהסבתא התרשלה במשימה, הייתה עסוקה יותר מדי בסטייקים, והנה נעלמה השקית. נעלמה השקית. בא החתן, אבא, איפה השקית עם כל הצ'קים? היה פה הרגע. מה, דוד משה, מה אמור? אין שקית. איזה סוף עגום לחתונה. והם תכננו לשלם לתזמורת, לאולם, אתם יודעים איך זה. חפשים, הופכים את האולם, בחיות, 12 וחצי, אחד, אין שקית. נעלם מקום, מישהו גנב את זה. משטרה קורה, משטרה אומרים, מה נעשה? מה אנחנו יכולים לעשות? האורחים הלכו כבר, מילא היינו סוגרים את המקום, עושים חיפוש, כולם הלכו כבר, עבוד, מה אנחנו יכולים לעשות? לא היה כמו היום, מצלמות, זה. טוב, איך אומרים, כאשר עבדנו, עבדנו, הלכו במפח נפש. כעבור שלושה שבועות, מה קורה אחרי החתונה? וידאו מגיע. אוספים את כל המשפחה לראות את הוידאו של החתונה. אז היו כאלה קלטות גדולות. בגודל של מקרר. מכניסים את זה בווידאו, יושבים כולם, כל המשפחה, רואים, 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 כולולולולו, סימן טוב, עם משכחך ירושלים. פתאום נהיה בערך 3 שעות לתוך החתונה, פתאום הקהלה אומרת לבעלה, תראה משה, הנה השקית, תחת לשולחן, תראה, תראה. אומר, כן, איי, איי, איי. יושבים, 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 פתאום, אומר לה, את יודעת, אולי יהיה לנו מזל לראות מי גנב את השקית. אולי לא שם לב שהצלם צלם. היא אומרת, אה, לוואי, שתבח שמו. פתאום רואים איזה אחד בא עם הגב למצלמה, הגנב מבגדד. הופיע ככה, הרים את השק, הרים את הג'קט, הכניס את זה ככה מתוך הג'קט, בכוח, עושה ככה, והתחיל לרוץ. פתאום שומעים מאחורה, כיסא נפל על הרצפה. בום! אתם יודעים, זה רצפה של הארץ, זה לא אמריקה, הכל מעץ. על האבן, בום! מסתובבים, את מי רואים? אבא של הקהלה גנב. הבת שלו גונב את הכסף של החתונה, נו, חלאה כזאת. למה הוא התעלף? הקדוש ברוך הוא עשה אצל הבן אדם מנגנון, שרמת הבושה עולה, במקום שיקבל התקף לב, זה כמו בסוויצ'ים. יש לך איזה נתיך, עם הזרם יש קצר, הוא מיד נקרע. למה? אם לא כל הבית יישרף, כל הבניין. אז החוט הזה מיד נחתך, ואז ככה הבית ניצל. אותו דבר השם עשה, מנגנון הגנה. בן אדם מגיע למדרגה כזאת של בושה, הוא לא יכול לקחת את הבושה. כי הבושה זה העונש הכי קשה בעולם ובחיים. בעולם הזה
ובעולם הבא. ועיקר העונש בעולם הבא, מחוץ מהגיהנום וכף הקלע וגלגולים וכל מה שיש, עיקר העונש זה הבושה, יותר גרוע מפה. כי כאן עדיין הכל מעורב עם שקר, אז אף על פי שיש בושה, יש כאן גם הרבה שקר, אבל שם הכל אמת, סולת נקייה. הכל שם עולם האמת, כל עבירה קטנה מקבלת ממד גדול. על עבירה הכי קטנה, אפילו אדם מתפלל, אני יודע מה, אם לא עם בגדים ראויים, זה כבר בושה ענקית בשמיים. פה הוא בא לבית הכנסת ככה עם הג'ינסים האחוריים, הוא לא מתבייש, למה? אני בעל תשובה, יבינו אותי. 70 שנה הוא עם הג'ינסים האחוריים, אני בעל תשובה חדש, יבינו אותי. כן? לא מתקדם, אני מכיר הרבה כאלה. 20 שנה מאז שהתחילו לשמור שבת, 20 שנה אחרי 101% חילונים גמורים. רק מה? כמו רובוט, שומרים כמה מצוות. שבת, הולך, קונה חלות, סלטים, הכל כרגיל, רק בכנסת, צ'יק צ'ק, קידוש, במיטה, פארק, שבת, עוד פעם מגיע בברכת כהנים של מוסף, רבע שעה מראה את הצורה בית הכנסת, חוזר, קידוש, ישר אחרי החמין, עוד 6-7 שעות של שינה, כן, מנחה וערבית, גם זה לא תמיד, כן, הנה, שבת נגמרה, רץ לסיגריה, חוזר לג'ינס, חוזר לג'ל בסערות, הולך לבר עם החבר'ה, קצת בירות, קצת מוזיקה של חילונים, 20 שנה אותו דבר, לא מתקדם, למה? למה יש כל כך הרבה בעלי תשובה כאלה שלא מתקדמים כלום? מי יכול להגיד לי למה? הרי בהתחלה הם התעוררו, הפסיקו לחלל שבת, הפסיקו לאכול טרף, הפסיקו לעשות כל מיני דברים שהיו עושים, נכון? זה היה גנב, עזב את העבודה, לא רוצה, לא נעים לו כבר לגנוב, מה אני דתי, חלס. מה, שמתי כיפה, אני אגנוב פה בחנות. אז עזב את העבודה, אז אתה רואה שהוא היה מוכן להקרבה. הוא הקריב כל מיני דברים, עזב את העבודה, הוא עוזב את העבודה מוקדם, סוגר את החנות כמה שעות קודם, יש לו יכולת להקריב למען האמת. אז למה הוא נתקע שם 20 שנה? התשובה רבותיי, שמעתם מה הוא אמר? מי שלא מקושר לתורה כל יום, כל יום, כל יום, לומד משהו, משהו, שעה פה אפילו אתה לומד. אין לנשמה שלו מציאות להחזיק מעמד בניסיונות של העולם הזה. אין מציאות כזאת, אין. כמו שהזיהום גודל ואנטיביוטיקה לוקחים אותה, היא מורידה את הזיהום. הפסקת לקחת אנטיביוטיקה, מיד הזיהום עולה חזרה. זה המציאות שלנו. תלמד, כל עוד אתה לומד, אתה מתעלה מעלה. הפסקת ללמוד, מיד אתה מתחיל לרדת. זה המציאות. המציאות ככה היא. ולכן יש הרבה מהבעלי תשובה האלה, שהם לא באים ללמוד, הם לא באים ללמוד, הם צ'יק צ'ק באים, מתפללים צ'יק צ'ק באיזה שטיבל ומהר רצים לעבודה, לא לומדים. והם חושבים, אני שומע גם דיסקים, טוב. שומע דיסקים, בטח שטוב, אם לא הדיסקים הוא כבר היה מזמן בשנקין, או בחוף מעורב. לפחות לדיסקים הוא מחזיקים אותו על הקו, על המסלול, כן? אבל דיסקים זה איך אומרים? עזרה ראשונה. עכשיו צריכים בית חולים. בית חולים זה ישיבה, ישיבה זה בית חולים לחולי נפש, כי כולנו חולי נפש, זה חולי גאווה, זה חולי נשים, זה חולי ממון, זה חולי עצלות, זה חולי כבוד, זה חולי קנאה, זה חולי, כל אחד יש לו מחלת נפש, אין אחד שהוא נקי, אחד כל החיים שלו אוכל, איך שהוא קם בבוקר, אבא איפה נלך לאכול היום? יש שוארמה ברמת גן, נלך לשם. קשר, גלת קשר. אבל יש גם ברחובות, נכון? אי אפשר ללכת לשניהם. בוא נלך לשניהם. איך? מה, ארוחה אחרי ארוחה תוך שעה? אוכל את הלב על זה שהוא מפסיד אחד מהם. מה הפירוש? חי בשביל לאכול, לא אוכל בשביל לחיות. כל החיים שלו סביב האוכל. אומרים לו, יש חתונה, ישר הוא בודק איך השף שם. איך יהיה, אוכל טוב או לא? אם האוכל טוב, אני בא. מאשר. אם האוכל לא כל כך טוב, או שזה תלמיד ישיבה ובחורה צעירה, אין להם כל כך כסף, יהיה מלפפונים מתוקים כאלו. אתם יודעים, אפילו חומוס בקושי יהיה. הוא כבר עושה חשבון, מה אני אוכל שם? עזוב. ממציא תירוץ, אני יש לי משמרת לילה, מכילה.
דרך אגב, כל התירוצים האלה סופם להתגלות, אתם יודעים. נגיד, עכשיו התקשרת לבוס שלך, איציק! כן, שמע, אני לא מרגיש טוב היום. אה, אני על הפנים, הראש, יש לי חום גבוה, וואו, איציק, תרגיש טוב, יניב, תרגיש טוב, יניב. ליום הדין, איציק יראה את הקטע עכשיו. אה, איציק, וואלה, הראש שלי מתפוצץ, איך שניתק, יא פרייר. קם כמו אריה, הולך לים, מתקות. לא מרגיש טוב, אוי לבושה, אוי לחליבה. כתוב שהאחים של יוסף עמדו לפניו, הם עוד לא ידעו בהתחלה שזה יוסף. פתאום שהוא אמר להם, אני יוסף, לא יכלו לענות לו כי נבהלו מפניו. מה זה נבהלו? כתוב בפרשת בחוקותיי, והפקדתי עליכם בהלה. אתם יודעים מה זה בהלה? אתה מכיר בן אדם שהולך ברחוב ובא מישהו בלילה, באיזה סמטה, מישהו מתחבא לו, שתיים בלילה, מקום שגם ככה מועד לפורענות, איזה אחד חמד לצון, עומד מתחבא שם אחרי איזה פח זבל, איכשהו מגיע, הוא קופץ, איזה בעלה, הלב שלו יכול למות מזה, מהתקף לב, תביא את המשאף, אני מת, תביא מתיק, אני מת, לא, אל תמות, זה היה סתם בדיחה. שאו נזכר על הרצפה, וואה, מה עשית לי, אתה משוגע? ראיתם איזה רמה של בעלה? זה מה שזה נקרא, בעלה. והפקדתי עליכם בעלה, והיית משוגע ממראה עיניך. עוד לא התעששת מהמכה שקיבלת בבוקר, כבר באו עליך עוד שניים. ככה כתוב בפרשת בחוקותיי. בקיצור, הבן אדם חי בפחדים. חצי עולם, רבי, I have panic attack. כבוד הרב, יש לי התקפות פאניקה. anxiety attack. אתם יודעים מה זה anxiety attack? חרדות, כולו בלחץ, זהה. מאיפה זה נובע כל הדברים האלה? זה מה שכתוב. נתקללנו בכללה הזאת והפקדתי עליכם בעלה. שומעים? אז האחים שראו שזה יוסף, כי נבעלו מפן, לא יכלו לענות לו. הם השתגעו מרוב פחד. יואו, מה הוא יעשה לנו עכשיו? אוי לנו מיום הדין. זה ההרגשה שבן אדם ירגיש בזמן שהוא יעמוד ביום הדין של מעלה. והעשירים הכי הרבה יאכלו אותה. הנה כבר העניים מחייכים. עוד לא יודעים למה, אבל כבר מחייכים. למה? למה העשירים אוכלים אותה הכי חזק ביום המוות? הם יתעברו על כל שקל. לא, בוא נגיד שאני מדבר על עשיר צדיק, שהרוויח הכל ביושר וגם נתן 20% מעשרות, חומש, כשר. איך שהוא נפטר מן העולם, חרדה נוראית, הרבה יותר מהעני. למה? היה לו הכל, יכול לעשות יותר, אבל לא זו התשובה שאני מחפש. לא, לא, מה? מה שישיבו לו בזבז. או, הפרדה. שעכשיו בן אדם הוא נפרד מחובות, אוברדרפט, משכנתה הוא 10 חודשים לא שילם, נושים דופקים לו בדלת, עצבים, אחד אמר לי אני צריך לחזור לאמריקה היום, החובות הרגו אותי. אמרתי לו, מה החובות? באמריקה החובות ייפטרו? הוא אומר, לא, לפחות לא ידפקו לי בדלת. לא יכול לחיות פה, המדינה הזאת, אם אתה חייב, גומרים אותך פה, זה לא, אין פה חמצן, מהבושות אני מת. ילדים בסלון, פתאום דופק לך איזה אבדאי בדלת, מה עם החוב של זה? אתה לא יכול לחיות פה, אין לאן לברוח. נברח לשם, שלא ידעו איפה אני, לפחות עד שאני אתארגן, אני אחזור, אשלם. הבנתם? העשירים, איך שיוצאת לו הנשמה מהגוף, מה אתם חושבים הדבר הראשון שהוא חושב? יואו! אני באמצע פרויקט נדלן 80 מיליון דולר. שואו, אני לא גמרתי, רק שמנו את היסודות. עברנו את הכסף, הקבלן קיבל את המקדמה. מה, אני עכשיו באמצע, אני מפסיד פה עכשיו 15-20 מיליון ששמתי מקדמה. עוד הוא לא חושב עוד רגע, עוד מעט ישחטו אותך על יום הדין, על כל שאר הדבר הזה, עוד הוא לא הבין. קודם כל, הראש שלו, וואו, אשתי לא יודעת את הקוד בבנק, היא לא יודעת את החשבון בשוויץ, לא גיליתי לה איפה הכבאתי את היעלומים מתחת לבלטות, היא לא יודעת מי חייב לי בביזנס כסף.
היום הלכנו לבקר בבית חולים איכילוב, בחור צעיר, בן כמה הוא? 38. בחור בוחרי צעיר. נסע עם אשתו לאירופה, פתאום באמצע הנסיעה, הולך ברחוב, לא יודע מה, קיבל שבץ, נכנס לקומה. לא יודע איך הביאו אותו משם לארץ במצבו, ויש לו חנות למכשירי אלקטרוניקה, מוכר כל מיני דברים וכו'. אז הביאו אותו פה לבית חולים, וכמה ימים לקחת שהוא בכלל פתח את העיניים. והיום הלכנו לבקר אותו בדרך לבני ברק, נסענו לרב חיים קניאבסקי, אז על הדרך עצרנו שם באיכילוב. נכנסנו לבית חולים, העיניים שלו ככה פתוחות, בוהות בחלל, שום דבר, הוא לא מזיז, לא את העיניים, לא ימין, לא שמאל, שום דבר, כמו צמח. מחזה מחריד, בחור צעיר, זקן גדל לו, כבר כמה שבועיים בבית חולים, שלושה שבועות. אישה צעירה, ילדים צעירים, ואחרי שיצאנו משם, אומר לי אבישי, עכשיו הביזנס שלו, אף אחד לא יודע מה לעשות שם. מאלה הצרה נוראית שנפלה עליהם, השם ירחם לו עלינו, כזה אובדן, כזה מצב ביש. אבל יש עוד דברים שהרבה לא חושבים עליהם. כולם חושבים מטבע הדברים על המציאות, יבריא או לא יבריא, בעזרת השם שיבריא, כן. אבל הרבה השלכות. בן אדם עבד 10-20 שנה, פתח חנות, חייבים לו אנשים כסף. אשתו לא יודעת כלום. מי יפתח את החשבונות, מי יודע את הקודים, מי יודע למי חייב, למי הוא חייב, מי חייב לו. הכל הולך ברגע. עכשיו בהנחה והבן אדם הזה עכשיו שוכב ככה והוא באמת מסוגל לחשוב, מה אתם חושבים עובר לו עכשיו בראש? חוץ מאשתו והילדים וההורים שהוא יודע שכולם סובלים ובוכים, מה עכשיו עובר לו בראש? הוא חייב לי 100,000 שקל, זה חייב לי 20,000 שקל, הוא הבטחתי לו שאני אביא לו כסף יום שני. הכל נתקע בחיים פתאום, זה מה, רבותיי, זה מה שקורה. פתאום הנשמה נשלפת מהגוף, והכל ברגע מתהפך, ואז נופל האסימון לכל אלה שרדפו ממון בכל מחיר. כסף, כסף, כסף. אז הם מקבלים את הסתירה של החיים שלהם. סתירה נואשת, טיפש מטופש, 300 מיליון דולר. נו, מה עכשיו, מה אתה שווה עכשיו? קודם כל, הבנק השוויצרי יאכל חצי מזה. החצי השני, אנקל סן, אובמה וחבריו, ישימו 50% מס על השאר. חצי, אף אחד לא יודע איפה הוא יחביא. חצי השני, הממשלה תאכל. הרבע שנשאר, הילדים שלו יאכלו אחד את השני על זה. וזה הסוף שלו אחרי 50 שנה של רדיפת ממון. ועולם הבא, אין לו. נשאר כרח מכל הכיוונים. אמרתי, זה שאני, אומר, טוב, לפחות לא השארתי פה כלום, מה יש לי? פתרתי מהעולם הזה. שטבח שמו איזה חסד עשית איתי. יש כאלה גם שנו את האישה שלהם, אז עכשיו בכלל הרגו שני ציפורים באבן אחת. גם התפטר מהחובות, גם התפטר ממנה. או הפוך. כן? זו היא מתקשרת לשאול אם זה מה שהוא חושב. בקיצור, רבותיי, בקיצור, העולם הבל הבלים. שלמה המלך, מה, אתה לא סומך עליו? הוא אמר, ניסיתי הכל, טעמתי הכל, ראיתי הכל, חכם שבאדם, עשיר שבאדם, מלך של העולם, כל העולם זוגד לו. מה אתה רוצה יותר טוב? בן של דוד המלך. היה עוד בן אדם כזה בעולם עם כזה מעמד? מה אמר לך? סוף דבר, הכל נשמע. את האלוקים. מה זה סוף דבר, הכל נשמע? כל מה שעשית, הכל ינגנו לך ביום הדין. פליי. כל מילה, כל גניבה, כל כללה, כל חילול שבת, הכל יישמע מחדש. סוף דבר הכל נשמע, כיוון שסוף דבר הכל יישמע, אתה תצטרך לראות את כל הסרט מחדש, ויהיה בושות גדולות. אני מציע לך את האלוקים ירא, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. מה עם הביזנס? כלום. מה עם הספורט? כלום. מה עם הקריירה? כלום. מה עם ילדים, אישה, בית, טיולים, חופשה? כלום.
רק דבר אחד חשוב, את האלוקים יירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. רווק, נשוי, עם ילדים, בלי, הכל חשוב, הכל חשוב, ודאי. סופו של דבר, יש חיירת שמיים, אתה מלך. אין חיירת שמיים, אתה אפס. מה כתוב? ראשית חוכמה, יראת השם. זאת אומרת, חכם זה אחד שיש לו יראת שמיים. וזה מה שכתוב, מי שאין בו דעת, אסור לרחם עליו. מה זה אין בו דעת? לא שהוא טיפש, הוא יכול להיות פרופסור באוניברסיטה. אין בו דעת, הכוונה, כל מה שהוא לומד מהתורה או שמע וכו', הוא מתעלם. לא מיישם את זה למעשים, לא מסיק מסקנות תורניות, רוחניות. אז אדם כזה אין בו דעת, כיוון שהוא לא יודע להבדיל בין טוב ורע מבחינה רוחנית. מבחינת ביזנס הוא מלך, באוניברסיטה הוא מלך. עם בחורות הוא יודע לעשות את הבחירות הכי טובות. הכל הוא מלך, דבר אחד הוא אפס. בעניינים רוחניים הוא אפס. אומרים תן צדקה, תמיד הוא נותן למקום הכי טמא. אומרים תעזור למסכנים, תמיד הולך לעזור לרשע הכי גדול. אומרים תתרום לבית הכנסת, רץ לבית כנסת של רפורמים. הרב ובעלו מנהלים את המקום. או הרבנית והאישה שלה עם העקבים והחצאית מיני והכיפה על הטלטלים. היי, Welcome to הדת ישורון. I am the rabbi here. אני פעם אמרו לי, הילד הוא לא כל כך אוהב את הבית ספר, אתה אכפת לך להתקשר לדבר עם הרבי שלו? באנגלית אין רב רבנית, יש רבי. זהו. Can you call his rabbi? אמרתי שוב, מה הרבי? נותנים לי איזה שם, לא יודע. אני מתקשר, אני אומר, can I speak to רבי שכטר? אז המזכירה אומרת לי, speaking. אני אומר לה, no, I need to speak to רבי שכטר. I am רבי שכטר. איפה נפלתי? שומעים? איפה נפלנו, איפה הידרדרנו, השם ירחם, לאיזה שפל עם ישראל הידרדר. פה בארץ אנשים עוד לא עד כדי כך מטומטמים, גם מתחילים ליפול בשטות הזאת. תן להם רפורמים חלקה, תן להם זה, וואלה, נוצרים עדיפים עליהם. אפילו שהם עובדי עבודה זרה. הערבים פי אלף עדיפים עליהם. לפחות מאמינים באל אחד, לפחות לא אוכלים חזיר, לא לוקחים ריבית. יש להם הרבה חוקים שהם יעתיקו מהתורה, אלה מצווה אחת מהתורה לא שומרים. מחתנים את איציק ואבי, או את אבי ואת קריס. קריס, קמיר, פאדר ג'ון, בוא תשתתף בפארטי. עושים בר מצווה לכלב. קנו לו תפילין $2,000. אתה בא לתלמיד, כבוד הרב, אין משהו יותר זול? הוא קנה לכלב שלו תפילין משובחות, מקשה אחת, בלי דבק, משהו מעודר, פרשיות, 6 חודשים מראש הזמין לו. עשו לו, מה אתם חושבים שאני צוחק אתכם? ביוטיוב, ברק מצווה. הפלגמטים היהודים, זה דוקטור, זה פרופסור, זה עורך דין. חלאות המין האנושי, עושים בר מצווה לכלב, שמים לו תפילין על הראש. מה זה אותו פאפי? עוד לא גמרת עם הפלגמטים האלה, באו לך המפגרים מהצד השני. Today it's the luckiest day of my life. היום זה היום המאושר בחיי. למה? זכיתי להתחתן עם בחיר ליבי. מי זה בחיר ליבה? הכלב שלה. תסתכלו ביוטיוב. מאות נשים באמריקה התחתנו עם הכלבים שלהם, בחתונה אמיתית, עם סמלת כלה. והרבה מהם יהודיות. ומי יודע מי היה הסבא או הסבא שלהם, מי יודע איזה רבנים גדולים הם היו באירופה. איזה בושה, אוי לבושה, אוי לכלימה. אני בטוח שאם היה לה איזה סבא של סבא, איזה צדיק גדול באיזה ישיבה באירופה, הוא הורק את עצמו מבושות. הוא אומר, היה עדיף שלא הייתי נברא, שיצא ממני כזה יצור. רבותיי, שאין תורה, בן אדם נהיה יותר גרוע מבעל חיים, בהרבה יותר גרוע. כי בעל חיים הוא לא פושע, בן אדם הוא פושע. הרי יש שרוצח, לא דנים אותו. אדם שרוצח, דנים אותו. חיה שגונבת אחת מהשנייה, אין לה דין. זה חיות, מה אתה מצפה?
בן אדם שגונב יש לו דין, זה אפילו הגויים מבינים. אומרת לך התורה, צדק צדק תרדוף. למה? למען תחיה, כדי שתחיה. מה זה תחיה? הרמאים הכי גדולים חיים אחלה. לך תראה בשכונות יוקרה פה איזה וילות הם בנו, כל הנוכלים, כל אלה שרימו את החברות ביטוח, אלה שעשו תביעות מזויפות, כל אלה שגנבו כל מיני פטנטים מהעובדים שלהם. מה, חסר נוכלים במדינה הזאת? מה? או בכל העולם? חסר להם בתים יפים, וילות, הצלחה, מכוניות, משרתים בבית? הרבה רמאים גרים בעולם הזה ברמה של גן עדן. היי, ג'ון, let's go play golf tomorrow. How is 9 o'clock? פנטסטיק. שני רמאים, זה 30 מיליון, זה 50 מיליון, באים עם המקלות של הגולף, שבכלל אני אף פעם לא הבנתי מה ההנאה במשחק הזה, עומדים בשמש, מתבשלים, נותנים מכה באיזה כדור, אחר כך רבע שעה שמחפשים אותו, איפה הוא אף? סתם, כדי להגיד, הוא היי סוסייטי. כל הצגות. כל הצגות. בקיצור, שני רמאים חיים באיזה שכונה יוקרתית, אז מה כתוב כאן? צדק, צדק, תרדוף, למען תחיה, כדי שתוכל לחיות. אבל אני חי עכשיו, תוך כדי הרמאויות והגנבות, ונוסע ברולס רויס, והולך לשחק טניס, מה זאת אומרת למען תחיה? כבר אמרתי מאות פעמים, מה שהקדוש ברוך הוא קורא חיים, ומה שאנחנו קוראים חיים, זה שני דברים שונים לגמרי. כל מקום בתורה שכתוב תחיה, תחיו, למען תחיה, מה כתוב שם? תמיד זה בתנאי, אם תשמעו בקולי, תחיו. מה רואים מכאן? שאלה שלא שומעים בקול השם, הם מתים, אבל הם הולכים ומדברים ועושים כסף, זה לא נקרא חיים, זה גם הכלב עושה, מה? דוב לא אוכל טוב, כלב לא אוכל טוב, כלב לא משחק ספורט, שימפנזה לא עושה סלטות ביער. מה זאת אומרת חי? זה לא חי, מה? מי שמנותק מהבורא שלו הוא מת לגמרי, מבחינה רוחנית, מת! איך אמר חכם עובדיה יוסף זצ"ל? הוא נתן משל נפלא פעם על הגוף ועל הנשמה. הוא אמר, הגוף זה תרנגולת, הנשמה זה תרנגול. מה ההבדל בין תרנגולת לתרנגול? תרנגול, שאתה לא מאכיל אותו, נגיד ששבע שעות לא זרקת לו גרגירי חיטה, הוא רעב, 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 פתאום נופל ומת. למה לא אמרת משהו? יא אבא, לאי, היית עושה קצת קולות, שנדע, אני זכר בך. הולך עד המוות, זהו, נופל ומת. והתרנגולת, רק טיפה איחרת לה באוכל, טק, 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 עם הכזה, מעדסת, מפילה דברים מהמדפים, קופץ אותך בכל הבית, מהר מהר תביא חיטה, שעורה, משהו. למה אם לא, התרנגולת הזאת את כל העיר תהפוך. אומר הרב עובדיה, בן אדם לא מאכיל את הגוף שלו כמה שעות, הגוף מתחיל לקרקר, רעש, צלצולים, כאבי ראש, לא מוכן לזוז, נשכב על המיטה, לא משתף איתך פעולה. אבל האדם לא מאכיל את הנשמה בתורה ומצוות 70 שנה. הנשמה מתה מזמן כבר וציוץ לא שומעים. מת, הבן אדם מת לגמרי. העיקר הולך רוקד בחתונה ושותה קצת וויסקי. הוא בכלל לא מודע למצבו. איך אדם יעשה את הדבר המוטל עליו אם הוא בכלל לא יודע מה הדבר המוטל עליו? מי כאן בכלל יודע מה תכלית החיים במדינה הזאת? תעמוד בדיזינגוף שם, או אני יודע מה, באבן גבירול, או בשנקין. תשאל אנשים ברחוב, אדוני, שלום, אני מערוץ, כך וכך. תגיד לנו, מה תכלית החיים? מה? מה זה חשוב בכלל? טוב, אדוני, מה איתך? מה תכלית החיים? תראה איזה כרס יש לי, לאכול טוב, ליהנות מהחיים. מה איתך אתה? תכלית החיים, נסוע לחוץ לארץ לטיולים, הנה עכשיו חזרתי מיפן, אני נוסע עכשיו שבוע הבא לאיטליה. גברת, מה תכלית החיים? להיות דוגמנית, תראה אני בדיאטה עכשיו, אולי יקבלו אותי. עוד אחד, תגיד, מה תכלית החיים? לשיר בתוכנית ולזכות בפרס. מה תכלית החיים? להיות כדורגלן. תקרא בשבילי תהילים, אולי יקבלו אותי בביתר.
כל אחד נותן טיפשות יותר גדולה מחברו. אף אחד בכלל לא מבין למה שמו אותו פה בעולם, כל אחד חי באיזה דמיון, קריירה, שמריירה, אנשים בוכים, לא קיבלו אותם לתוכנית, רוצים להתאבד, כבוד הרב, הבן שלי בדיכאון, הלך לתוכנית ככה, ניפו אותו. והיה לו תוכניות מסכן. שומעים? אומר לך הקדוש ברוך הוא, חביבי, אתה תשמע בקולי, תחיה. לא תשמע בקולי, אתה כבר מת. יגיע זמנך, תבין שאתה כבר מת. יש הרבה אנשים אומרים, כבוד הרב, אתם הרבנים, הסניתם את התורה על העם. גזרות, הוספתם דברים, חז"ל. אם היה התורה קלה ככה כמו שהיה פעם, לפני כל התוספות, תאמין לי, אני גם הייתי דתי, מה יש? אבל עכשיו עם כל הגזרות, גזרות, גזרות, קשה להיות דתי. מה אתם אומרים? שקרן. אולי הוא באמת מתכוון לזה, למה שקרן? הוא עושה משהו. יש אנשים, כל פעם שחילוני אומר לך, כשאתה שואל אותו אם הוא שומר שבת, אז הוא יגיד, אני שומר בדרך שלי. מה זה הדרך שלך? מה שכתוב בתורה אני עושה, אבל השאר זה החכמים המציאו. הרבנים, מוקצה, זה לא בשבילי, אני, מה שכתוב בתורה אני עושה. אני לא, למה אתה משקר? כתוב בתורה לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אתה מדליק אש, כן, מדליק אפרורים, כן, מדליק מנורה ככה, נוגע בה, עולה באש, כן, מדליק מכונית, כן, אז אתה מדליק אש בשבת, אז למה אתה משקר? אחרי שתשמור ולא תדליק אש בכלל בשבת ולא תיסע במכונית, תחזור אליי, אני אסביר לך למה באמת שום דבר לא בא מהחכמים, אלא הכל מת השם. אבל עכשיו, בזה נסיים, אני חייב לרוץ לשדה התעופה, מה אני אעשה? שימו לב מה כתוב בתורה, כי יפלא ממך דבר למשפט בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע, דברי ריבות. מה זה דברי ריבות? מריבה, רבים על משהו, בשעריך, כל מקום שתגור. וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך בו, כוונה בית המקדש, ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט. מה זה שופט? שופט בסנהדרין, אחד שיודע את כל התורה, כן? אשר יהיו בימים ההם. זאת אומרת, על מתי התורה מדברת? על כל הדורות שעתידים לבוא, כי כאן זה עוד לפני שנכנסו בכלל לארץ, עוד לא הקימו את בית המקדש, עוד לא היה סנהדרין. אל השופט אשר יהיה ביום בימים ההם, ודרשת והגידו לך את דבר המשפט. דרשת אותם ואמרו לך מה הדין. שימו למה כתוב כאן, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך מן המקום ההוא אשר יבחר השם, ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. שימו לב, על פי התורה אשר יורוך, לא על פי האוניברסיטה, לא על פי דעתם, על פי התורה אשר יורוך, ועל המשפט אשר יאמרו לך תעשה, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. לא לסור ממה שהחכמים בכל דור ודור יגידו לך לעשות. שמעת? חז"ל אמרו זה מוקצה, אסור בשבת? כן אדוני. חז"ל אמרו אסור ייחוד עם בחורה, אולי אתם תגיעו לידי עבירה? כן כבוד הרב. חז"ל אמרו בשר עוף עם חלבי אסור, זה יביא אנשים לידי טעויות, הם לא ידעו להבדיל עגל, עוף, זה נראה אותו דבר, יראו איזה מישהו אוכל בשר עוף עם גבינה צהובה או מותחת, הוא עלול לחשוב, מותר פתאום לאכול חלב ובשר. אומר לך התורה, שימו לב, והאיש אשר יעשה בזדון לבלתי שמוע אל הכהן העומד לשרת שם את השם אלוקיך, או אל השופט, שומעים? אחד שלא ישמע בקול השופט, הוא מת האיש ההוא, וביערת הרע מישראל. פעם הבאה שמישהו אומר לך, כבוד הרב זה רבנן, תגיד לו רבנן יותר חמור מדאורייתא.
דאורייתא זה עבירה אחת ממה שהשם אמר, לא לאכול חזיר, זה דאורייתא. כשאדם עושה איסור דרבנן, הוא עובר גם על איסור דרבנן וגם על איסור דאורייתא. איזה? ועשית ככל אשר יורוך, לא תסור. סור לך לסור ממה שהחכמים אומרים בכל דור ודור, לא ימין, לא שמאל. איזה חכמים? לא כל תלמיד ישיבה מדובר פה. חכמי הדור. אחד שברמה של שופט, דיין. ומה התורה ממשיכה? וכל העם ישמעו ויראו ולא יזידון עוד. יפה מאוד. תדאג שכולם ידעו שעל זה יש עונש מוות. כל המלעיג על דברי חכמים, כוונה לועג, נידון בצוער או תחת. שומעים? זה נורא והיום. אונקולוס עשה סיאנס לבלעם, לטיטוס וליושקלה. העלה את שלושם באוב, שלושתם. יושקלה הוא עדיין מת יהודי, אבל השניים הראשונים אמרו לו, תשמע, אתה לא בשביל להתגייר, יהיה לך קשה. תנחם ביהודים, בזכות זה תהיה אדם חשוב, כי הקדוש ברוך הוא לא נותן אותם ביד של אדם פשוט. יושקלה אמר לו, לא, לא, תדבק בעם ישראל, תתגייר. אמר לו, איזה דין דנו לך בשמיים? אמר לו, אני נידון בצוער או תחת. אומר לו, למה? אומר, כי לא כיבדתי את החכמים. כל המלעיג על דברי חכמים, נידון, יש מקום שנקרא צוער או תחת. במקום בריכת גורדון, בריכת הפסולת של כל השכונה. מתקבט שם במיוחד אחרי שבת. כן? למה? זאת שאלה שצריכים לשים פתק בכותל המערבי. למה השם החליט כך? יש כל מיני בריכות. איזה פסוק זה? פרשת שופטים. עלייה ראשונה, תסתכל, בעלייה הראשונה זה כבר מופיע. שומעים? רבותיי, שמעתם מה אמרתי לכם? אין לנו רשות לזוז מילימטר ממה שהחכמים קבעו. לא דוד המלך ולא חז"ל, כל מה שכתוב בגמרא ונפסק להלכה ואתה רואה בשולחן ערוך, עזוב אותך מלהיות ראש גדול. בדברים האלה תהיה ראש קטן. חכמים אמרו, נגמר הסיפור, למה? תתחיל לעשות חשבונות, תגמור באפס. הצדיקים הכי גדולים זה אלה שמקפידים על כל מצווה, אין אצלם חשבונות. זה ככה, זה ככה. רואים, אלה שהתחילו לעשות חשבונות, גמרו רב אמר. לא לשכוח, איסורי דרבנן זה איסורים דאורייתא פלוס דרבנן. כי עוברים כאן על אחד מתרי"ג מצוות שאסור לזוז מילימטר ממה שהם אומרים. וזה הרבה לא יודעים. אם היו יודעים, היו חושבים 100 פעמים לפני שעוברים עבירה על דרבנן. ועד רבה, שמכבדים את החכמים, את חז"ל, את מי בעצם מכבדים? את הקדוש ברוך הוא. כמה השם אוהב שמכבדים רבנים. רבנים שלמדו הרבה תורה, מלמדים תורה, מחזירים בתשובה, עוזרים לאנשים. עצם זה שאתה מכבד אותו, לא בגלל העיניים היפות שלו, הזקן המדהים שלו, לא. עצם זה שאתה מכבד אותו בגלל שהשם אמר לאוף תלמידי חכמים, למלא את הכיסים שלהם, למלא את גרונם יין, כל מיני דברים שכתובים, כמה השם אוהב את זה. למה? כי זה לא בגלל שהשם אכפת לו אם תיתן לו יין או בשר או כסף, זה שטויות, זה השם לא חסר לו כסף, ישלח לו כסף בדרך אחרת. בגלל שאתה עושה את זה, בגלל שלשמח את השם. זה כמו שיש נסיך עכשיו, והנסיך הזה עבד ביער, אתה רצת לעזור לו. למה עזבת את הביזנס ורצת להביא אותו עד לאבא שלו? בגלל שזה בן של המלך. אז המלך מעריך את זה בגלל שהוא יודע שאתה כיבדת את הילד? בשבילו, זה דבר גדול. שאתה קם, שנכנס חכם, שאתה מדבר אליו בכבוד, לא כמו היום, חצי מדינה פה רוצחים פה חכמים באינטרנט כל דקה. שמות גנאי, כללות, שקרים, עלילות, סיפורים, זלזול. אנשים רק היו יודעים איזה גהני גהנום הם מכינים לעצמם על כל הערה שהם כותבים, היו קופצים עוד הלילה מהחלון, לא מחכים למחר. עוד הלילה היו קופצים מהמגדל אם הם רק היו מבינים מה מחכה להם על כל מילה שהם כתבו באינטרנט. ואי אפשר למחוק את זה. אין, אי אפשר לחפר על זה, זהו. יום כיפור עכשיו, אתה רוצה לחפר על זה, אין, אתה לא יכול לחפר על זה. אפילו תתקשר לחכם, אלו, אני מבקש לך מחילה, וזה יגיד לו, מה מחילה? הדברים שלך ממשיכים לרצוח אותי ולגרום לי נזק כל יום. מה מחילה? מחילה, מה מחילה? הדברים שלך עכשיו, כל יום אני מפסיד בגללך כסף. כל יום אני מפסיד תלמידים בגללך.
כל יום המקום שלי יורד בגללך, כל יום פחות דיסקים שלי לוקחים בגללך. מה זאת אומרת מכילה? מי ימחול לך? אתה עשית שואה רוחנית בעם ישראל. יש הרבה מטומטמים כאלה. יש כאלה אפילו אצלי בדף של הפייסבוק שלי, אצלי, נכנס לקלל אותי. מלט, קלל אותי במקום אחר. אתה חייב להיכנס אצלי בסלון לקלל אותי שם? קלל אותי אצלך בסלון. מראה לכם מה שחז"ל אמרו לפני ביאת משיח, פני הדור יהיה כפני הכלב. כלב, ראיתם שהולכים ברחוב? איך הכלב רוצה לרצוח אותך? אתמול הלכנו ברחובות, היה לנו שבתון, כל וילה שם יש כלב. אז כל פעם שעוברים ליד הדלת או הגדר של הווילה, הכלב קופץ, וואו וואו וואו, מסכן הבן שלי, 20 פעם, כל שלוש צעדים, אופ, היה קופץ, הוא לא רגיל. קופצים, הכלבים רוצים לרצוח אותך, מה? הולכים במדרכה. אף נמר לא היה קופץ, חזיר לא קופץ, סוס לא קופץ, חמור לא קופץ, גמל לא קופץ. כלב? כלב. רק עברת, אוכל לרצוח אותך בדם קר, לקרוא אותך לגזרים, מה קרה חביבי? מה עשינו לך? זה מה שיהיה לפני ביאת משיח. אנחנו, החוכמה שלנו היא להינצל מהמפלה הזאת. כשיבוא משיח, בהבל פיו שורפם, ככה כתוב. הוא יגיד כמה פסוקים וכל הרשעים האלה יעלו באש. אני רוצה להודות לכם, סליחה שהיום היה קצר מהרגיל, גם התחלנו באיחור לצערי עד שכולם מילאו את המקום פה, וגם מלכתחילה היה שיעור קצר, כי אני חייב להספיק לטיסה, יש לי עוד שעתיים ומשהו טיסה. תודה רבה, אני לא יכול להתעכב. בבקשה, לא תמונות, לא ברכות, לא מי שצריך לדבר, בפעם הבאה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.